הקטנה שלנו, פופקה. הייתה גרועה מכפר. גרו בה רק כמה זקנים שהיו נפטרים לעתים רחוקות. בקמצנות, להרגיז. גם מלחמות לא היו פה. גם מגפות לא מי יודע מה. כולם כמו דווקא נאחזו בחיים כמו יבלית. עסק בי שבור בוני ארונות מתים כמוני. אילו הייתי עושה ארונות מתים בעיר, היו קוראים לי כביש. ואילו כאן, בפופקה, חיי יוני. בקטה ישנה של חדר אחד, אני, הזקנה, תנור, מיטה, ארונות מתים. לעולם לא הייתם אומרים, הנה אישה שעומד לקרות לה משהו. זקנה, מה את מחרחרת שם? 50 שנה הגשת בשקט. פתאום! החרש לי את האוזן. זקנה, מה יש לך? נושמת בקושי. הצטנעת, יעבור. מתנדנדת. הרגליים לא סוחבות. הצטנעת. שפעת. ושותה מים כל היום. לא, אבל השגת את התנור כמו בכל יום. השגתי. לא, ושאבת מים. שאבתי. אז יעבור. תשתדלי לחרחר בשקט. זה מפריע לי לעשות חשבונות. מחרחרת כהוגן. מה לעשות? בקושי, בקושי. ההפסדים האלה. שנתיים היה מפקח המשטרה שלנו, חולה אנוש, גסס. פתאום וקם והלך לעיר הפלך, פשוז'י, לעיר הפה, והופ מת ונקבר שם. ברח לי ממש מתחת ליד, חורבן שכזה, ואיזה ארון בטח בנו עבורו שם. הלך והתבגר בעיר אחרת ודפק אותי עד העצם. והנה בחודש, 100 הפסדנו. אם אני עושה חשבון שנתי, אז 1,200. 1,200! 1,200 הפסדתי בשנה. ואילו הייתי לוקח את 1,200 העבודים האלה ומפקיד בבנק, אז עוד 40. לאן שלא תפנה, רק הפסדים והפסדים. מה לי? אני גוססת. פניי להטו בגלל החום, אבל היו בהירים ומלאי חדווה. אתה שהורגלת לראות אותם חיוורים תמיד, פוחדים ועלובים, ישבת מולי נבוך. ניקה היה שאומנם אני גוסס, ושמחה סוף סוף להסתלק לעולם ועד מן הבקתה הזאת, מארונות המתים, ממך. איבדתי אל התקרה, העמדתי את שפתיי, והרשת פניי הייתה מאושרת, כאילו ראיתי את המוות כמו מלאך גואל. והנה אני מתלחשת איתו. מים, אני צמאה. אז נזכרתי פתאום
שבמשך כל חיינו יחד לא ליטפתי אותך פעם אחת. לא ריחמתי עלייך. 52 שנה היינו יחד. שנים ארוכות ארוכות. והנה איך זה קורה, שבמשך כל הזמן הזה לא חשבתי עלייך פעם אחת. לא הבחנתי בך, כאילו היית איזה כלב או חתול. יום יום עיסקת את התנור, פישלת, עפית, חטבת עצים ושאבת מים, ישנת במיטתי. ואיזה יראת כבוד היית מקפלת את המכנסיים שלי, שהייתי חוזר הביתה שיכור. ואני לא חשבתי פעם אחת לקנות לך איזה מטפחת, או להביא לך ממתק. אפילו תה אסרתי עלייך לשתות, בגלל הוצאות המחיה הגבוהות. ואת הסתפקת בהכנעה במים מותחים. עכשיו הבנתי מדוע פנייך מוזרים ומלאי חדווה רבה כל כך. ופחד נפל עליי. זקנה, אעשה לך תה. לא. תה יעזור. לא. בואי זקנה, ניסע לחובש בחלופקה. עוד הוצאה. עמדנו על אם הדרך, וחיכינו לעגלת המסע הלילית. קולות התנים מרחוק, הצפרדעים מן הביצה, הצרצרים, כולם כמו הכריזו בחגיגיות. יהיה איתכם אשר יהיה. כאן ממשיכים החיים. נו, תגידי משהו. יודעת לאן נוסעים? דעת, נוסעים לאבא ואימא. איזה אבא ואימא? שלי. אבא ואימא שלך ינוחו בשלום, 30 שנה שוכבים בקבר. נוסעים לחובש בחלופקה, הוא ירפא אותך. יודעת לאן נוסעים? יודעת, נוסעים לאבא ואימא. זקנה, עשי טובה, עוד מעט תבוא הגלה, נעלה ניסה. לאבא ואימא. למה לא? גם אבא ואימא היו שם בסוף. אז נשמע שקשוק גלגלים וחריקת צירים. דפיפות רגלי הסוסים הלכה וקרבה. לשצ'י! לא כל כך רחוק, אדון עגלון. אנחנו מכאן, מהעיירה פופקה. נוסעים לראות את החובש בחלופקה. חלתה אז כהנה. הלו! אני אוהבת לאכול דגים מלוכים אחרי המספר, אז מה? ואם אחרי זה בא עוד מספר? אז בא עוד מספר, אז מה שיסריח! לא התחייבתי לצום, ובכלל לא מוכרת את הפה, מוכרת את הפושקלה! אז שיכניס את הפושקלה לפושקלה!
ויגיד תודה. לא רוצה, לא צריך. שיתפוס את האף ממקל כביסה. כבר רוצה לזעות. בפריז אין דבר כזה. תגידי מה שתגידי, את חייבת להריח מבושם. גם בפה, זה חלק מהעסק. אצלנו בבז'וז'י הזנחה כללית. אין כבוד לצלם האדם. המזרח בכלל שוקע. מערב המתפתח, שם היום המילה האחרונה באמנות. למה אנחנו גוררות את עצמותינו עייפות לצ'וצ'י? אין לי מושג. דווקא אומרים שצ'וצ'י דומה יותר לפריז. הלוואי, חיים חדשים. אולי נפגוש סוף סוף את המיליארדר צ'רוונטו דה בלו. אם הוא עורך בדיוק עכשיו מסע מפריז לשנחאי, או משנחאי לפריז, הוא מוכרח לחלוף גם בצ'וצ'י וגם בבז'וז'י. ואצלי, לפני שבוע, מת הבן. קפצת פתאום עכשיו עם הבן. מת. לפני שבוע, נחלה פתאום. כן, כולם נחלים פה. בפריז גם, אבל פחות. זה הרבה בגלל ההיגיינה. אני דווקא רוחצת את הפושקלה אחרי המספר. את רוחצת במים. נו, למה? במים חץ? בחוץ חיטוי, טיפשה. תכף תגידי, בפריז עושים חיטוי. עושים חיטוי גדול, אלא מה? מה אפשר? בפריז, בפריז. את עצמך, היית בפריז? קראתי. לא קראת. דפדפתי. איפה דפדפת? בחיים לא קנית ג'ורנל. פעם קניתי דגים מלוכים, עטפו אותם בדף מז'ורנל צרפתי. נשארתי את הדף. הייתה שם תמונה של צרפתייה, יפייפייה, מפריז. ומה יצא לה לטיפשה? התבשמה, התבשמה, ובסוף גמרה עם דג מלוח. ואצלי, לפני שבוע, מת הבן, היחידי היום. בסוף גמרה עם דג מלוח. כבר את הריזת. איזה חיים. עבדנו על צטף בקטת החובש בעיירה חלופקה, שנראתה בדיוק כמו הבקטה שלנו בפופקה, רק שבמקום ארונות מתים היו שם כמה צנצנות, ובמקום הזקנה, עז. אל תתעצבי זקנה שאנחנו רק לחובש. אדרבה, אומרים שהחובש הזקן, על אף פי שהוא שיקור כרוני ומרביץ לחולים שלו לפעמים. אומרים שבענייני רפואה הוא מבין יותר מגדולי הרופאים. בונסירה סניורינה, בונסירה סניורינה. שלום אדוני הדוקטור. בונסירה סניורינה, בונסירה סניורינה. שלום אדוני הדוקטור. בונסירה סניורינה, בונסירה. שלום אדוני הדוקטור. איזה דוקטור? יותר מדוקטור. שלום וברכה. וסלח לי שבאנו להפריע לך בענייננו הקטנים. אשת נעוריי, כן, כמו שאומרים, אשת חיקי נפלה למשכב. שעשע, בוא נראה. בואי גברת. כן,
קדחת. ועכשיו יסוי מגפת טיפוס בעיר. טיפוס? ואנחנו לא ידענו. כן, אז מה? חייתה להשכנה, תודה לעת. בת כמה היא? עוד לא 70, 69. 69, נו מה יש לכם? חייתה להשכנה כמה שצריך. עכשיו הגיע שאתה, הגיע לפרקה. לבלבה להזקנה, עכשיו הבשילה. כן, כן, אכן נכונה ההערה שלך, דוקטור. וכן כן על הסבלנות והנעימות שבהם קיבלת אותנו. אבל כמו שאומרים, כל זבוב וכל פרוש רוצים לחיות. אנו עצמה שירצו. שים לה תחבושת קרה על הראש. ותן לה את האבקות האלה פעמיים ביום. בוא נעשה לה. לפני או אחרי האוכל? מה זה משנה? בוא נעשה לה. הגברת. מהבעת פניו הכרתי לדעת כי העסק הוא עסק ביש. חילו יועילו אבקות ותחבושות. התחבר לי אתה לחלוטין. יחיש מהר תמות הזקנה שלי. אם לא היום, מחר. סלח לי דוקטור, מה בדבר הקזת דם? אין פנאי חביבי, אין פנאי. התור ארוך. קח את הזקנה שלך ושלום. בוא נעשה לה. סלח לי, אבל אם היה כאן עניין של כאב בטן, או קרביים, או מאיים, אז היו מועילות, אבקות ותחבושות. אבל זו הרי הצטננות. אז ראשית חוכמה, הקזת דם. הסתלק, הסתלק. אל תהיה כזה תלחן. אז תן עלוקות לפחות. כל חיי יתפלל לשלומך. עוד עומד ומקשקש. בולט. בחלופקה חסים על הלוקה. בואי זקנה, נחזור הביתה. שחר עמדנו בשולי חלופקה וחיכינו לעגלה כדי לחזור. היה זה שחר אביב נפלא, משקר. הציפורים צייצו בפראות בצוח. טבע כאילו זינק לקראת יום חדש. הייתה תחושה שיש טעם לכל, אם כי לא יודעים מהו. תברי זקנה, תברי. 69 שנה, היית בריאה. אין סיבה שלא תמשיכי. ג'וז'י, הנקבות, ככה, יותר... איפה הנקבה מוחלטת? יש נקבות ראויות בג'וז'י? חבורה עליזה, יש בג'וז'י, יש בג'וז'י, איפה הם? אבל הרמה, הרמה, ושלא יסריחו למען השם. זה רק כאן לבד המתלקר. אבל יש דרישות מינימום.
ולא יקרות מדי. מהממות, יש מהממות בן שוג'י? ולא סחטניות, אני לא אוהב סחטניות. אני אוהב אותן, עזבניות. כאלו שלא למען בצע כסף, אלא לבן שמיים. אדרבה! אדרבה! עוד מעניקות שי, כאילו יש להם יום הולדת, או יום עצמאות, או יום הפילנטרופיה, וגרות בבית גדול, ולבד. ושעל פתח הבית שלהם תלוי שלט גדול. זניו! זניו! אתה בטח תשאל מה זה זניו. אני! למה יש לה? ואתה חושב איזה שם של שודד מפורסם? או מחלת מין מדבקת? אדוני מליזי! למה אתה לא שואל מה זה הזניו הזה שתלולן על הפתח? אז מה זה הזניו הזה? או, ראשי תיבות. זונה. נותנת. יום. בלילה! למה זניו? זניו גב גב. זניו גב גב. זונה נותנת יום ולילה, גם בשבת, גם בחג. זניו גב גבוב. זונה נותנת יום ולילה, גם בשבת, גם בחג. והכל בחינה. זניו גב גבוניה. זונה נותנת יום ולילה, גם בשבת, גם בחג, הכל בחינם, ועוד נתן לי את עודם! על כוכב הלחם, זניו גב גב בוניה, את עברי הקט, אני מנענה. אוי, סתם! כשהגענו הביתה ונכנסנו לבקתה, עמדתי כעשר דקות נשענת על התנור. נדמה היה לי שאם אשכב, תתחיל שוב לדבר על ההפסדים, ותגדף אותי על שאני נחה ולא רוצה לעבוד. אני הבטתי בך משמים ושומן, וזכרתי שמחר חג. ומחרתיים חג, ואחר כך שבת, שלושה ימים האסורים במלאכה, ואתה הרי תמותי באחד הימים האלה. ועל כן, את ארון המתים עבורך יש להכין עוד היום. אז לקחתי את אמת המידה, ומדדתי אותך. לאשתי, ארון מתים. שניים וחצי.
הוצאה או הכנסה. ואני שכבתי דוממת עד הערב, ועיניי עצומות. כשהחשיך, קראתי פתאום, בלי, אתה זוכר? זוכר לפני 50 שנה, אלוהים נתן לנו תינוקת. היו לה טלטלים בהירים כל כך. שנינו היינו יושבים על שפת הנהר ושרים לה שירים מתחת לעץ הערבה. ילדה, עץ ערבה, מה את עוזה שם, זקנה? אז הסבתי פניי אל הקיר, מפנה גב לעולה. רגע לפני שמתתי, נרדמתי. ומוזר שאדם נרדם רגע לפני התרדמה הכי גדולה שלו, אבל ככה זה היה. נרדמתי לרגע וחלמתי חלום. היינו בבית אחרי הצהריים, ואבי ואמי צחקו על משהו. לא ידעתי על מה. רק את זה ידעתי. שעת כושר נפלה. אולי שכחו לרגע כמה רע. ואני צחקתי יחד איתך. איך צחקנו. ואני למטה בעיניים של ילדה הסתכלתי בהם. וצחקתי, לא יודעת למה, יותר מהם. בבת אחת נפסק הצחוק שלהם. אני ניסיתי להמשיך עוד קצת. רציתי שהצחוק הזה יימשך ויימשך. ידעתי, כל הצוחקים, טוב. אין מחות, אין רעב, אין דאגה. כשהצחוק הזה נגמר, אחר ניסיונות מעטים, הפסקתי גם אני. הסתררה דממה בבית. היום הוא שחשיך? אולי אני שחשכתי? היום, היום הוא שחשיך. את לא החשכת בכלל. וגם, אפשר להמשיך לצחוק. איתם אפשר לצחוק ולצחוק. שנדגדג אותך.
שבו הבשר שלה כבר לא רגיש לדגדוגים. רוצה לבכות. איפה קיבלת מכה? הראי לנו. איפה מכה? שניתן לך נשיקה. מרחב לך. שם. לא, מכה. לא שם. מן התרדמה הקצרה עם החלום עברתי אל זאת הגדולה, עליה כבר לא אוכל לומר לכם דבר. יצאתי מבית הקברות הקטן, לא חזרתי הביתה. הלכתי לאן שנשאו אותי רגליי, למרעה. היו שם ילדים. אחר כך בשולי העיירה היה הנהר. טסו בצווחות העורבים. הברווזים שתו. השמש להטה בחוזקה בשמיים, הנצנוץ על פני המים היה אז כל כך שהחריב בעיניים. המשכתי ללכת לאורך הגדה, הילדים קראו אחריי. עושה ארונות מתים! עושה ארונות מתים! עושה ארונות מתים! המשכתי ללכת עד שהגעתי לעץ ערבה עתיק שגזעו נבוב. אז עלו בזיכרוני, כמו חיים, תינוקת בעירת שיער ועץ ערבה. והרי אלו הם שאת דיברת עליהם. הרי זאת הערבה עצמה, ירוקה, שקטה, עצובה. כמה הזדקת. אני יושב ומשתומם. איך במשך 40 או 50 שנותיי האחרונות לא באתי אל שפת הנהר ולו פעם אחת. מעבר לבקתה, מעבר לארונות המתים, מחוץ לחלון, היה עולם גדול ומרהיב. ואני לא ידעתי. והרי זה נהר הגון, לא נחל של מה בכך. אפשר היה להקים כאן מפעל לדייג.
ואת הדגים אפשר היה למכור במסעדה שהייתי פותח לתיירים כאן על הגדה. יותר טוב מארונות ביתים. ואת הכסף הייתי יכול לקחת ולהפקיד בבנק ולקבל ריבית. ואת הברווזים, את הברווזים אפשר היה לצוד, לפתם ולשחוט. ואת הפלומה אפשר היה לשלוח על הנהר לבתי מסחר לקסתות בעיר הגדולה. כך שאם נצרף הכל יחד, גם ארונות ביתים, גם דגים, גם ברווזים, הרי זה מצטרף לרווח של הון תועפות! איזה הפסדים! איזו החמצה! הנה חלפו החיים, ללא רווח וללא תענוג! מסתתרים מאחורי הפסדים בלבד. והם נוראים כל כך. נוראים עד כדי צמרמורת. למה קרתו את החור שם אימון? למה אין כבשים במראה? למה חירפתי וגידפתי את אשתי כל חיי? שלום. שלום. לשתותי עוד הרבה? הרבה. אני מהעיירה הקרובה דרופקה. אני הולכת לבית החולים בשתותי עם התינוק שלי. הדרך ארוכה. תצטרכי לנסוע. אין לי כסף. הוא שותק מפני שהוא ישן. שפכה עליו דלי מים רותחים מפני שכעסה עליי בגלל הירושה. היינו בחדר הכביסה, אני קיבסתי והוא שכב והביט בתקרה, בן חצי שנה, לקחה דלי מים רותחים ושפכה עליו, ככה. צריך אולי שעה, אחר כך נרדם. לקחה דלי מים רותחים ושפכה. עכשיו הוא ישן, למה אני לא יכולה להעיר אותו? לא תספיקי לשצ'וצ'י. יש חובש בחלופקה. זה התינוק היחיד שלי. אני עוד לא בת
לקחה דלי מים רותחים ושפכה עליו. בהתחלה צרח אולי שעה, אחר כך נרדם. מאז הוא ישן, אדון חובש, ואני לא יכולה להעיר אותו. הנה, תראה, אני לא יכולה. למה אני לא יכולה להעיר אותו? הוא לא רעב? תמיד הוא מתעורר כל 3-4 שעות ומבקש לנוק, ועכשיו... כן. עשה שיחיה, אדוני. רק עשה שיחיה. התפללי. אני מתפללת. כל היום התפללתי. זה היחיד אצלי. הראשון והיחיד. למה שישפוך מישהו מים רותחים על תינוק בן חצי שנה ששוכב ומחייך לתקרה. תפי אותו בתחבושות קרות, ולכי שבי בצד ליד הגדל ההיא. ממנו. כמה עצוב היה שכל הנסיכות בעולם חלפו על פני חלונו. הוא שכב במיטה ולא רצה לאכול. הוא נאסר הזה מיום ליום, בסוף חלה מאוד. הוא לא יכל לזוז, רק שכב בעיניים פקוחות וחיכה. לילה אחד, ליל ירח מזהיר, עברה סוף סוף נסיכה יפהפייה. עצרה מול חלונו והביטה פנימה. מבעד לידי הכפור, האבק, הלכלוך, מבעד להשתקפותה שלה, היא ראתה אותו. לא היה לו כוח לדבר. דמעות זלגו מעיניו. שאספר לך את הסיפור עם הכובע? היה ילד, ג'ובל מלצ'יק. הוא היה בן מלך, אבל אף אחד לא ידע את זה חוץ ממנו. אמבוסים קרלה! לא נקטו את אבן זרק לו מניבו. כמה עצוב היה שכל הנסיכות בעולם חלפו על פני חלונו. קקלוס נעים ובילה! תפסיק לסל את זה מילה! פרקדים עם המחנה! שכב במיטה ולא רצה לאכול. הוא נשאר בקרפת! הנה חצי הכושת! הוא נאסר הזה מיום ליום, בסוף חלה מאוד. עם חוצר! איזה נרפין! קצה קנצוף! זבליה! הוא לא יכל לזוז, רק שכב בעיניים פקוחות וחיכה. אני מאוד ויג, עצר! נשאב את קטעים מגלסה, אני אשתר! לילה אחד, ליל ירח מזהיר, עברה סוף סוף נסיכה יפהפייה. את נשתה! יחד אלונה נוצ'ו! פחדי רק יסריץ הפרינצסה. עצרה מול חלונו והביטה פנימה. אז תנבי עוזבו הכנאי זדלנו לבבנותי. מבעד לידי הכפור, האבק, הלכלוך, מבעד להשתקפותה שלה, היא ראתה אותו. סקווז מרוז ניפר, פיל, גלס, סקווז רואי הסוף, תנאי הדרשני, אני אמור וידאו. לא היה לו כוח לדבר, דמעות זלגו מעיניו. אני אמור, אני אמור, אני אמור, אני סלט, איזה גליזי בגלס. ש-
שאספר את הסיפור עם שני הכובעים. דה, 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 דה. היה ילד. בעצם נו עם דושה. שאתה תניסה, שאתה דלעד אז נה. שלוש תבואי, דווי, תפלוח את ילש. פרוס את הטקטה, דווי ותק, תפלוח את ילש. מי עדי תפלוח? הפסיק לנשום. זה בסיפור? זה בסיפור אחר. הרבה הבדידות בשדה בלילה בתוך כל שירת הטבע הזאת בין צעקות שמחה שאינן פוסקות כשאני עצמי לא יכולה לשיר ולשמוח אשר מלמעלה ניבט ירח בודד גם הוא אשר היינו אך לו עם אביב עכשיו או חורף עם חיים בני האדם או מתים. שלום לך. שלום. חזרת. הוא מת. כך קטן. שלנו הייתה יותר קטנה. ירפר עוד קצת. בסוף מת. לאן את הולכת איתו? קברי אותו כאן. על שפת הנהר. מתחת עץ הערבה הזה. יעשה לו ארון מתים. אין לי כסף. כולם ככה. לאיש אין כסף היום. אני נגר. אני עושה ארונות מתים. אקבור כמו שהוא, באדמה. לא צריך כאן עץ ליותר מחצי מטר. עניין של מה בכך? לא. לא יותר מגודל של קופסת נעליים. אקבור ככה, אל הטבע, בלי חציצה. הייתי לפחות עושה לך כוס תה. היית מתחממת. אני מפופקה. ודאי קדוש. זה קדוש. אני... לפחות אעזור לך לקבור. לבדי. לבדי. היית אילם, עוד היית קטן, עוד לא ניתנו מילים לכאבך. רק ייבבת בי מחייך כמה יבבות. בכית קצת כשהיית רעב. בכית כשהתבוננת בשמיים וראית לאיזה עולם באת. ועוד יבבה אחת גדולה וממושכת בקה ממך. כששפכו עליך את המים הרותחים וכשמשהו בתוכך ידע
חיים אלו קצרים ועגומים. תמו. אם את זקוקה נואשות לקדוש, אז אני קדוש. דברי. עשו לך עוול. כן, אדוני. ואת, מה עשית לאחר ששפכה עליו את המים הרותחים? כלום, אדוני. ולא עשית כלום גם לפני כן? לא, אדוני. ובחייך, מה עשית ילדה? ככה כיבסתי, טיטטתי. אבל מעשים גדולים יותר, עשית! לא עשיתי, אדוני. היית אדם? יש לך מוח, רצון משלך. מה עשית איתם? חייתי, אדוני. ולא עמדת אף פעם על איזו פרשת דרכים? לא, אדוני. לא אמרת אף פעם, הנה לך נלך ולך לא אלך? לא, אדוני. החיים הוליכו אותי, ואני הלכתי. איזה חיים, ילדה! כפי שחיים כולם, אדוני. עמדתי בתור הארוך לקבל את חופן הסוכר שלי. השורה הייתה ארוכה, ותורי לא הגיע. לא ראינו שהיה נהר ועץ הערבה, שפעם נולדה תינוקת בעירת שיער. עכשיו את קורעת ברך לפניי. ומושיטה לי את פנק שאלטף ואנחם אותך. אך את יודעת שאני אומלל כמוך. ומגע ידי אין ברכה ואין נחמה. עשה מה שאתה מבין, אדוני. הנה, הנה, אלטף אותך קצת, שתוכלי לבכות. לו היית בוכה, היה לך קל יותר. לו הייתי בוכה, אדוני, היה קל יותר לעולם. היו אומרים, יש עוול, אך יש גם פורקן. לא אבכה. ואם ישאלו אותי, לא ניצבת אי פעם על איזו פרשת דרכים? אינני ניצבתי. לפנות ערב אחד על קבר התינוק שלי. יכולתי לבכות, ויכולתי לשתוק. והחלטתי. אז ככה. ככה זה. תינוק שלי! תינוק שלי! צבעוניים במלוא פריחתם. ואז אני אומרת, הנה העלים, החיים, הכל פורח, ובין העלים אבי ואימי והדודים והדודות, ושם מתחבא גם אתה. הנה אתה, תינוק שלי, אתה שם, אתה חי. ומי אמר שהזיה היא שקל? שקר הם חיינו, שקר העולם. זה האמיתי נברא כשעוצמים עיניים. זה האמיתי הוא שם, כשאיננו פוקחים אותם עוד לעולם. מה אתם אומרים, קרובים? לפקוח את העיניים או להשאיר אותן עצומות? לפקוח. וגם להשאיר עצומות. שלא יהיו אף אפיים. ובמקומם יהיה מסך. הוא יעלה.
מחורבי אור. שיראה הכל. וגם מסנבר. ומאחוריו פעמון. שיצלצל בקול. שמרוב ששומעים אותו. לא שומעים אותו בכלל. די. אי אפשר לצחוק כל היום. למה לא? תצחקו לכם. גם התינוק שלי צחק פעם. הוא שכב על הגב וראה זבוב על התקרה. ופתאום צחק מכל הלב. כאילו אמר בליבו, מה זה שם הזבוב הזה? מצחיק נורא שיש דברים. אופס! ועכשיו קיבלנו ממנו, מן התינוק שלך, גלויה קטנה. הוא עוד לא יודע לכתוב ולדבר, אבל אנחנו תרגמנו. אמא, אני ישן עמוק, בלי חלומות. אתמול נרדמתי, לא אקום עוד. פטור מפחד, מדאגה או כאב. חיוכי שקט שקט. עם השנים ילך ויתרחב. רק יתרחב. חוקים קרצו ומצמצו. איש לא בא. קמתי והלכתי משם. אז הרגשתי מין יובש בפה, הראש להט והרגליים היו כבדות. שוב עמדתי וחיכיתי באותו מקום שבו חיכיתי עם הזקנה. כבר ירדו דמדומי הערב, אחר כך גם החושך ירד. ושוב נשמע שקשוק גלגלים וחריקת צירים. הנה היא, אותה עגלה, אותו עגלון. לשוצ'י. לא כל כך רחוק, אדון עגלון. אני לחובש בחלופקה.
נסעתי איתך עם אשתי הזקנה לפני כמה ימים. ואצלי, לפני שבוע. ועכשיו אני עצמי, לחובש בחלופקה. אבל אומרים שבשצ'וצ'י מסריחות פחות, יותר על רמה. הרי אנחנו עכשיו באים מצ'וצ'י. סליחה, התכוונתי פג'וצ'י. גם בפג'וצ'י היינו לפני צ'וצ'י. היינו בצ'וצ'י, נזענו לפג'וצ'י, ועכשיו אנחנו חוזים לצ'וצ'י. גם שם כולם מקשקשות. על הצ'רבנטו, ואין המפקפונטו דה בלו. מה יש להם עם הדה בלו הזה, אבל הסירחון? זאת הבעיה עם המקומות האלה, המוצנעים שכל כך שואפים אליהם. תמיד מחנק, ריח רזה, נחסה אפילו הצרפתיות. מה יש לך עם הצרפתיות האלו, תגיד? השחלת פעם צרפתיה? השחלתי גם צרפתיה, חביבי! השחלתי הכל! מסריחות כעוגן ובסוף מתות, אה? ולמה? אנשים חושבים, חדר אוכל אובלי מקושט בתוך טירה צרפתית ובו רהיטים וכלים מפוארים ובראש השולחן יושבת צרפתיה נהדרת וחושבים זה כך מהטבע, מבריאת העולם, ממש הכרח המציאות. והנה, אם תפוצץ את כל הצרפתייה והרהיטים והחדר האובלי וכל הטירה, תראה שנשאר חלל ריק. אין שום הכרחיות בשום צרפתייה. ישבה לה בראש השולחן ובסוף התפוצצה! אליזים! העולם מסתובב לו! וכשהן מתפוצצות ונעלמות, כולם מופתעים ואומרים אופ אופ! אומרים אופ! קסקה ופה! אקספלוזה! תקשיב, אולי יש לך את הצרפתייה, אבל מורכבות מחשבתית לא מי יודע, אה? גם עומק לא אחי. ואצלי, לפני שבוע, מת הבן, נחלה פתאום. מה קרה לך שם ידידי? אסון? אסונות היו ויהיו תמיד. אבל אצלי, רק לפני שבוע. לפני שבוע. היה לי, באמת. לא חשוב. אוי אוי, הייאוש. מתי נצא לגמלאות מהתשוקות? הכי טוב להיות זקנה אנגליה עם חתול. היה בריא, נהג בעגלה. בני היחידי היה. ופתאום. אני חולה. כן. הגענו לחלופקה.
אחד בעולם שלפניו אוכל לשוחח על היגון שלי. איך מת בני לפני שבוע? איך יחיד היה לי? איך היה כל חיי? איך הבאנו פתאום? מקבר! ואיננו! שוב אני, זוכר? מניין אזכור? הייתי כאן, עם אשתי הזקנה לפני כמה ימים. היו פה הרבה מאז. הראש, כבד, הרגליים, פקות, כושלות, וכל הזמן צמא. את זה גם אמרת לה. שימי, תפוש את קנה על הראש. ותיקח מהאבקה הזאת פעמיים ביום. בוא נעשה לה. את זה גם נתת לה. ומתה. כן. בן כמה? עוד לא 74. אז תיקח פעמיים ביום. בוא נעשה לה. מהבעת פניו הכרתי לדעת. כי שוב העסק, עסק ביש, ולא יועילו אבקות ותחבושות. והתחבר לי אתה לחלוטין. יחיש מהר עמות גם אני. אז הסמכתי פניי אליך. הבטתי בך, עין בעין. אך לא ביקשתי. על הקזתה. מה, עוד משהו? שאלה, דוקטור. איך זה שאני יודע מה אתה תגיד, ואתה יודע מה אני אגיד? אף פעם לא יוצאת לנו איזה מילה אחת מכיוון בלתי צפוי. משהו מהלב. כן, משהו מהלב. זה עניין אחר, משהו מהלב, דימה בזווית העין, לזה נחוצים תנאים. זוהי זכות יתר, לא שלנו. לך הביתה, חביבי, התור ארוך. בוא נעשה עליך. שוב עליהם הדרך. מחכה לעגלה שתחזר אותי מחלופקה לפופקה. שקעתי במחשבות, וחישבתי חשבונות, וראיתי שלא צפוי לי מן המוות, אלא טובת הנאה בלבד. לא צריך לאכול, ולא לשתות, ולא לשלם מיסים. ולא להעליב אנשים. ומאחר, ולא שנה אחת צפוי אדם לשכב בקבר, אלא מאות ואלפי שנים. הרי שמצאתי שמן המוות צפוי לי רווח עצום. החיים הפסד והמוות רווח. זאת הרי מחשבה נכונה. זאת רב אמר, למה הוא נהג כזה סדר בעולם שהחיים ניתנים לאדם רק פעם אחת, חולפים עליו ללא תועלת?
חזרה לפופקה. תגידי לי, שני הפשפוש קלח האלה שפגשנו בשצ'וצ'י, הם לא אלה שפגשנו לפני זה בבג'וז'י? ועוד לפני כן, בשצ'וצ'י? אלה בדיוק. אלוהים אדירים, איזה סירחון, לא כסף. לא תרבות. לא פשפוש קלה מי יודע מה. פעם היו אנשים אחרים, שרוונטו דה בלו. איפה צ'רוונטו דה בלו? חלפו הימים שעברו. פעם היו חיזורים, רומנטיקה, שמפניה. היום מורידים ישר את המכנסיים. פשפושקלה, כוכב חדש משמי עולמנו, אדון פשפושקלה. חלפו הימים שעברו. הרי יש עוד דברים אחרים בעולם. רבותיי הגברים! יש לב קלה! יש ראש קלה! אנושיות קלה! תרבות קלה! אומנות קלה! יש אפילו תיאטרון קלה! שבו שחקן קלה עומד מול זרקור קלה! ודופק איזה מונולוג קלה! היי! מה את מקשקשת? אפילו השחקן קלה, באמצע המונולוג קלה, חושב רק על הפשפוש קלה בפוש קלה. או, פשפוש קלה, לא לנצח תשחק בפוש קלה. יום אחד תרגיש חלוש קלה, מחוש קלה. רופא ירביץ איזה משמוש קלה. באמצע של איזה... גוש קלה! והמצב אנוש קלה! ולאחר ייאוש קלה! וחיבוק אימוש קלה! ונישוק לזוש קלה! ואפ! סוף לקשקוש קלה! הם הצחקות! היי, צחקו! הם עוד לא יודעות! בעולם שלנו צוחק זה שעוד לא בוכה. לא רק. הגענו לפופקה. נטש לזמן מה, שב ומחץ את הלב באכזריות כזאת. והרי מוכרחים לדבר עם מישהו בשקט, בהרחבה. מוכרחים לספר איך נחלה פתאום, איך סבל, מה אמר לפני שמת, ואיך מת בסוף. ועל הלוויה אני מוכרח לדבר, יש המון מה לספר, והשמע אותי ינוד בראשו, וינח, ואולי יבכה אפילו. הכי טוב היה לספר לאישה, עם הטיפשות, אבל מי הלילות, כמו שצריך. אי שם בין פופקה לחלופקה, או בין חלופקה לדרופקה, או אם תרצו, בשולי הדרך הגדולה בין בז'וז'י לשוצ'י, או אם תרצו על איזה נקודה קטנה, בציר הדמיוני פריז של חיי, עצרתי את העגלה, ונתתי מנוחה ואוכל הסוס. אתה לא אס לך בחשק, חביבי. תנאה.
להם כסף לסעורה. תאלץ להסתפק בשחת. אין כסף. מה לעשות? אני הזדקנתי. מי היה צריך להיות כאן במקומי? הנה! יש לך אוזניים גדולות, עיניים גדולות, סבלנות גדולה. אתה תקשיב לי. אתה מבין. אתה יודע. אתה עומד ולועס ומביט בעולם בעיניים חומות, מפויסות, שיודעות כל כך הרבה. גם לא הייתם אומרים, הנה אדם שעומד לקרות לו משהו. כל אותו הלילה היבבו מול עיניי דמות תינוקת, עץ ערבה, דגים, אווזים שחוטים, ודמות אשתי הזקנה דומה לציפור, ופניה חיוורים ועלובים, ועוד כל מיני פרצופים עטו עליי מכל עבר, ולחשו לחישות על הפסידי. ורק על סף מותי נרדמתי לרגע וחלמתי. אולי לא היה זה חלום, זיכרון. ישבתי על השולחן ואכלתי, והזקנה שלי קרקרה וטרחה סביבי. קמתי מן השולחן. שבי איתי אישה, שבי, נאכל יחד, נשוחח. עם מי את נרתעת? אני בעלך,
אני רוצה לשבת איתך, לשוחח בשקט לאור הנר. לתת לה זמן לעבור בנעימים. וכשהרמתי ידי לחבק אותה חומה, לשמה, לא עקה, אף פעם לא עקיתי. ואת פחדת לחינם. ואני רציתי שלא תפחדי. רציתי לעורר פעם אחת בליבך. רק פעם אחת. בבד בבד, עלתה בתוכי עוד תמונה. תמונה של מה שהיה יכול להיות והחמצנו. לא הכל היה אחרת. לא מלכתחילה היינו חיים את חיינו אחרת. הלא השמחה הייתה צוררת בבית. את היית אוהבת, ובעיקר לא פוחדת. ואני, אני הייתי מעלה חיוך על שפתייך. והייתי צובט בפימה מתחת לסנטרך, כמו בפימה של אמא שלי, שהייתי ילד. ני, מה אכפת לך, ני? אני רוצה שכל העולם ידע יותר על הפימה של אמא שלי. הפתמה זה עניין לחוד, אבל אחר כך, אחר כך באה הפימה. היא הייתה מאוד חשובה לי. איך שיחקתי בה ושיחקתי בה. חשבנו שזה יימשך לנצח. וראו, זה פלא. הפימה של אמא שלי היא חלה מתוקה. ואני צובט ממנה ואוכל ושבע. והנה היא צומחת מחדש. חישבו כמה חלות, אני חוסך במשך ימי חיי. 70 שנה כפול 365. אלוהים אדירים! איזו אימא! אך התמונה הזו נעלמה. לא היה לה כוח. חזרה אחרת, הנוראה, שלא היה מנוס ממנה. אמרתי, לשמה, החלום או הזיכרון הזה, הרי כל חיינו עברו כך. זה לשמה התזכורת, כמו המאומה הנפשית. הכוח בתוכי, כוח לועג וחסר רחמים, לא נתן מנוח. כמו חיתות בשן כואבת, היא קמה לקראתי, ואני צעדתי לאחור. ושוב הרמתי את ידי, ושוב נרתעת והתכווץ בפחד. אמרתי, לא יהיה סוף לעינוי. ולאט לאט החלו תנועותינו זה מול זו להיות רפות. כל של שתי בובות סמרטוטים. והתמונה האפירה, טעתה. הוכתמה כתמים אחורים ואז נעלמה לה. ובמקומה צץ משהו. אבל מה? זה היה... מה זה היה? פטריה? ספרייה? פטריה! מטריה? מה זה היה? היה זה אותו עניין שעליו כבר לא אוכל לומר דבר. Thank you.
last performance. So I will take another minute of your time to thank the fabulous people that made this possible. Our set designer, Rachel Friedman. Possible for our community. Thank you all for coming here tonight. Thank you.